אה, היי גייז, שלום חברים, אני רוצה היום לצייר אתכם את החתול. אה, אין לי רפרנס, יש לי רפרנס כזה שאני ציירתי, שזה מהדמיון שלי, אה, ואני רוצה לצייר אותו בטכניקה על הפרימה. מה זה אומר שזה אנחנו מתחיל, זה יהיה טכניקה על הנייר רטוב, ואנחנו נתחיל ונסיים בלי הפסקה את הציור, בסדר? לא, אני מתכוונת הקטע מתי אנחנו מתחילים לצבוע. אז קודם כל צריך לצייר אותו. אני רוצה שאתם תראו אותו, אני כרגע אסגור קצת את הפלטה שלי ואשים פה את הרפרנס, שאתם גם כן תראו אותו ונצייר ביחד. אז קודם כל צריך למקם אותו על הנייר. אני לא רוצה שהוא יהיה ממש ענק, אני רוצה שהוא יהיה בערך ככה. אז מה יש לנו? יש לנו ראש, אנחנו מתחילים לצייר זנים עיגולים. אולי אנחנו לא נתפוס מיד את הגודל הנכון, זה מפריע לי. אחר כך יש פה, אתם רואים שזה פה ציירתי משהו כמו שלט. ציירתי זה די מהר, אז יש פה טעויות. אבל בגדול זה ברור שיש פה צלעות, יש פה אגן ויש לו פה עמוד השדרה. אז חלק הזה אנחנו נצייר כמו עיגול גדול. אתם רואים? כי אני עכשיו בסקיץ, אני לא רוצה ללחוץ על עיפרון, אבל אני חושבת שאתם רואים איפה אני מציירת. ויש פה עוד עיגול פחות, בגודל קצת פחות גדול, כן, ויש פה את הזנב, זה ההתחלה, רגליים שלו, זה התנועה, אתם רואים זה, אני רק אסדר את ככה יותר טוב, לא? ופה יש רגל השנייה, שיש פה חפיפה עם הרגל הראשונה, יש פה עוד רגל, אנחנו קודם כל מסמנים בקווים מאוד פשוטים, כן? ויש לנו פה עוד רגל שעומד על האדמה, אז מה עומד לנו? עומד לנו רגל ההוא, ועומד רגל ההוא. אז זה איפה הוא עומד. הכל ישר באוויר. אז עכשיו נצייר את הראש שלו. זה קשת, שוב קשת, זה יהיה האוזניים. עד עכשיו אני חושבת שזה מאוד פשוט, זה כל כך מפריע לי. אני קצת כי זה יד שלי לא זזה. סליחה. כן, ופה יש מצח, העברה לאף שלו. פה יש לי אף קטן כזה, ופה אנחנו מסמנים את העיניים שלו. מהעיניים שלו יש פה לחים שלו, ויש פה לסת שלו, כן? אז אנחנו סיימנו עם חלק ההוא. עכשיו עם החלק קדמי אנחנו נצייר חזה שלו. תסתכלו, יש פה S כזה, תנועה S, אתם רואים? של הרגל, שהוא עומד, נגיד ככה. אנחנו לא מציירים את זה עכשיו, וזה העובש של הרגל. מפה עד פה זה עובש של הרגל.
אני לא משאירה את הרגל הזאת, אני ממשיכה אותה. אני ממשיכה אותה עד פה. ואני רוצה גם כן לצייר הרגל הזאת, זאת, שזה רגל אחורי. זה, יש פה כמו מרפק אנחנו מסתכלים על הרמה, והוא הולך, מה שאנחנו סגרנו שזה יהיה פה. אני חושבת שאני רוצה לעשות זה יותר קרוב. תסתכלו למה, כי אני פה מתי שאני חשבתי, אני החלטתי שפה יהיה נגטיב ספייס. אתם רואים את הגודל שלו, אז פה גם כן צריך להיות, אמור להיות אותו נגטיב ספייס, שזה המשך את הרגל שלו. כן, ככה בדרך כלל מציירים, מחפשים איפה, מה יושב, ומשתמשים הכל שיכול לעזור לכם למצוא מקום נכון. אז אני פה מוחקת. אני משתמשת פחם בשביל תיקון על הנייר של צבעי מים, כי מחק הזה לא פגע את הטקסטורה של צבעי מים, שזה מאוד חשוב לי. והולכים לפה, אוקיי? וגם זה, פה יש לנו זווית. ותסתכלו, זה המשך לפה. והרגל האחורי הזה גם כן עומדת על הרצפה, מה שאנחנו אמרנו. אז אני מציירת אותו גם כן, שהיא עומדת על הרצפה. הרגל הזה צריך גם לסיים אותה באיזושהי צורה, למרות שאנחנו לא נצייר אותו בדיוק, אבל בכל מקרה זה צריך להיות ברור מה זה, למה פה ככה, למה זה גדל ככה. אז כן, פה גם צריך קצת לתקן. ואני עשיתי אותו קצת יותר קצר ממה שהתכוונתי מההתחלה. טיפה יותר קצר. ומה שנשאר לי גב ויד קדמי, אז יש פה מקום בשביל שמות, ויש לו גב גם כן כמו קשת וזנב, שזה מחובר לרגל, שזה יותר קרוב אלינו, לרגל אחורי, שזה יותר קרוב אלינו, ועכשיו אפשר למחוק הכל קווים עזרה. פה יש עוד רגל אחד, תסתכלו, הוא לא יכול להיות, הוא לא כל כך, אם הוא הולך ישר, אז זה צריך להיות ברמה של בטן. אם בטן יהיה למעלה, נגיד ככה יהיה לו זווית, אנחנו יכולים לעשות ככה גם כן, אז שזה, פשוט אם אנחנו מעבירים את הקו, שזה יהיה מחובר, שזה לא יקרה ככה, שיש פה בטן ופתאום פה יש יד, אני לא חושבת שזה הגיוני. יש לנו קווים שאנחנו לא רואים, בגלל שרגל קדמי סוגר אותו, את הרגל השנייה ובטן. אבל אנחנו צריכים כל הזמן להחזיק קצת בראש שיש שם המשך. ופה גם יש רגל. אוקיי, אז אנחנו ציירנו. אני רוצה שזה יותר ישר. קצת זה אני מרימה, ועכשיו אנחנו רואים. כולם רואים את החתול. עכשיו אני רוצה לעשות את הקווים האלה יותר חלשים. תראו, אני לא אעשה זה, אני ממליצה לכם, אתם לוקחים את המחק פחם ומתחילים לגלגל אותו על הדף. למה אנחנו עושים את זה? כי אני לא יודעת איזה עיפרון אתם השתמשתם, אבל שבציור אחר כך, בציור של צבעי מים, קו לא מפריע לכם. בסדר. וגם פה אני לא צריכה כלום.
אוקיי, אז אני עכשיו שמה בצד הכל זה, הכל העיפרון ומוחק, ותראו, אני חושבת שאור הולך מלמעלה, אז זה אומר שחלק הזה העליון יהיה לי יותר בהיר, וכל החלקים שהם למעלה, נגיד זה, והזנב, זה יהיה יותר בהיר, צבע יותר בהיר, יותר חם. לא ככה, זה הרעיון שלי, אתם יכולים לשנות, אם יש לכם חשק. לא יודע. אולי יד הזאת, רגל הזאת, קצת יותר, ואני אעשה עוד קצת יותר ארוכה. יש לי ככה הרגשה שאני קצת... אוקיי. זהו. אז עכשיו מה אני עושה? אני מרטיבה כל הנצליחה שיהיו לי מפיות ביד. ואתה מתחשב, מגבת נייר זה הכי טוב, אם יש לך משהו אחר, בבקשה, יכולים להשתמש. אז הדף שלי, עכשיו זה אני מזיזה, דף פה, כן, אתם רואים, זה הצבעים שאני אשתמש בשביל הציור הזה, זה יהיה, אני עכשיו אראה לכם, זה הדף שלי. אתם יודעים, אני סדר אחר, אני עכשיו ארטיף את הנייר, גם ממליצה לכם להרטיף נייר איתי, ובזמן שמים מכנס בנייר, אני אסביר איזה צבעים אנחנו נשתמש. אוקיי? אז אני הפכתי את הדף שלי הפוך, כן? עם הציור למטה. אני משתמשת את הפלטה שלא סופגת מים, זה חשוב. ואני מרטיבה צד הזה. מרטיבה טוב, שלא יהיה שלוליות, אבל שזה יהיה ממש ממש רטוב. תמיד אפשר להסתכל קצת מהצד, כדי לראות אם הוא מספיק רטוב, אם אתם פספסתם איזשהו מקום, שהוא נשאר יבש. כתבתי. אני אעשה זה פעמיים. עכשיו אני הופכת את הנייר, שמה אותו על הלוח שלי, שהוא מספק את המים, ואני מרטיבה את הצד הזה. אוקיי? עכשיו אני שוב. אני מחכה קצת שזה ייכנס לנייר, מים שנכנסים בנייר. בזמן הזה אני רוצה לספר לכם איזה צבעים אני משתמשת. אני משתמשת בשביל אור, כן, קרידון סיינה, זה הצבע. בשביל צל אני משתמשת, אני מוסיפה בזה אינדיגו. אינדיגו זה צבע כחול כהה. גם כן אני אשתמש נייטרל טינט, שהוא נותן לי אפשרות לעשות הכל צבע יותר כהה, ולא קר, לא חם, הוא פשוט נותן לי אופציה להוות את הצבע. ועוד דבר שאני רוצה להשתמש בציור הזה, זה לונר בלק, שזה צבע מוזר, הוא עם גרנולציה. אני לא יודעת, אני פעם ראשונה מצייר את הציור הזה, אז אני לא יודעת מה יוצא לי, יש לי רעיונות, אז אנחנו נעשה ניסיון ביחד. מה יוצא לי? אתם רואים, הוא כבר מתחיל פה לעשות טקסטורה. זה עבודה של צבע עם גרנולציה. אז אוקיי, אז לכל צבעים אני אכתוב למטה מתחת הוידאו, ואני שוב רוצה להרטיב זה. בדרך כלל אני עושה זה 3 פעמים, עכשיו אנחנו נעשה זה
רק פעמיים. שימו לב, אני לא שוטפת את הפלטה שלי, הפלטה שלי תמיד מלוכלכת. היה תקופה שמאוד התרגשתי בגלל זה, חשבתי שזה לא בסדר, אבל אחר כך גיליתי שכמעט לכל האמנים של צבעי מים פלטה מלוכלכת. אז מה זה נותן? זה נותן לצבע יותר עשיר. כי פחות זמן נכנס בערבוב צבעים. עכשיו אני עם כתיבה הצד הזה, רק מחוקה קצת, ובזמן שאני מחכה אני אכין את הצבע בשביל אור. כן, אתם יודעים מה שאני עכשיו חשבתי? אני חשבתי שאני אוסיף לפה גם כן כחול. כחול כמו השתקפות משמיים. ואיזה כחול אני אשתמש? אני אשתמש כחול שאני מאוד אוהבת. אותו שזה יש שוויגן בלו. אתם יכולים להשתמש צירוליום, קובלט בלו אולי פטאלה בלו, מה שיש לכם. רק שנייה, אני מכינה את הצבע. אפילו בלו לייט אני לקחת. זה, כן. ואני גם כן רוצה להכין את הכתום, זה סיומה, שמוקדון עם קצת אינדיקה, שצבע יהיה טבעי. הכדור שלי יהיה יותר כזה, הוא יהיה כזה, כן, הוא ככה, רוצה. מה שאני עכשיו עושה, אני רוצה קודם כל את הראש שלו. אני בדרך כלל אומרת לכל תלמידים שלי לא להיכנס עם הנייר בנייר, אבל עכשיו זה מקרה מאוד ספציפי. אני מורידה מים רק מהציור שלי, אתם רואים? אני לא יוצאה החוצה, רק פה, רק בפנים של ציור. כי צבע נכנס בכל מקום איפה יש מים. אז פה אני רוצה קצת לשלוט. אני אוהבת מתי שמים מצעירים לבד. אבל בחיות זה לא תמיד עובד ככה. צעירים של חיות. אז עכשיו בוא נתחיל. אני לקחת צבע שאמרתי לכם. שזה בלו כזה צירולים, אתם יכולים להשתמש בלו לייט כזה. והכל מקומות. איפה אני חושבת שיש אור. פוסטיצה שלי גם פה, גם פה, גם פה, גם פה. אני שמה צבע כחול. עכשיו אני אכנס לפה עם הכתום. חום כזה, כן. איפה הוא יהיה פה. הנה זה פרווה מוכנה. רק יותר מדי ארוכה, אני לא רציתי כזה. לא ירדתי שם טוב את המים. אז בגלל זה, כי פה יש מים ואני לא סידרתי אותו טוב, אז זה נכנס בחוץ, אבל זה לא מפריע לי בכלל. אני עכשיו קצת אפילו אוסיף לי פה שזה יהיה יותר יפה. חשוב כמה צבע יש במכל, כמה מים יש במכל, כמה מים יש בציור. זה משהו משפיע עכשיו לכל האפקטים שקורים לי על הציור שלי.
ועכשיו אני מוסיף לבו, מה זה קרה? אני לא נגעתי כלום. ועכשיו, שוב, זה סקופ. עכשיו אני מוסיפה אינדיגו, מה שאמרתי לכם, אינדיגו וכתום, כן, אני עושה עוד יותר צבע יותר רווי, זה לא כבר צבע דליל, זה יותר רווי, כן, ואני ממשיכה, אני לא הולכת קרוב לקצה של השטח הזה, אני הולכת באמצע בערך. אני עכשיו אסביר מה אני מתכוונת. אם אפילו זה הולך עד הסוף, זה לא נורא, אנחנו תמיד יכולים לעשות ליפטינג. וגם פה צריך לסדר זה. וגם רדיו. ועכשיו אני עוד מוסיפה צבע. אני משתמשת סינוקרידון סיינה, אינדיגו, ועכשיו אני מוסיפה טינט ניטרל, כדי לעשות זה עוד יותר כהה. לא יוצא לי. ופה אני רוצה גם. אתם רואים פה אני סימנתי בשבילי גם עם ראש צריך קצת לעבוד. אני בדרך כלל הכל דברים שהם עושים את הציור, הכל דברים של יופי, של ציור אני משאירה לסוף, לסוף של ציור. עכשיו עוד, אני רוצה לעשות זה עוד יותר כחול, אני לא מגו, הוא נותן לי, הנה זה, נותן לי לעשות כחול, אני רוצה שפה יהיה ברור שזה כחול, שזה לא סתם אפור. כחול אני מתכוונת אינדיגו. נגיד אם אתם רוצים לעשות נגיד אותו עם פסים, אז אתם עושים את זה כך. ומסביבו לבד עושה פסים האלה, כן? רק צריך לעשות אותם לפי צורה. ובאמת לעשות אותם פסים. אתם רואים שהוא ממש מהדמיון. כן. בהתחלה לא חשבתי בכלל על פסים, פתאום עכשיו החלטתי. מה שאני ציירתי פה זה לא פסים, זה הצורות שאני רציתי להסביר לכם איך זה עובד. עכשיו, אני רוצה לעשות ליפטינג פה. אני רוצה לעשות קצת ליפטינג פה. איפה אני אולי פה. ועכשיו אני משהו פה. ונעשה לו עין. עכשיו שנייה, אני רוצה לעשות לו עין. אני מרטיבה מקום איפה עין ושמה לשם. הנה, אני לא מרטיבה טוב. אתם רואים, הוא צריך היה לפשט. והעין אף שלו קצת ורוד, לא אמרתי, אבל באמת מוסיפים קצת ורוד. ועכשיו שוב אני עושה זרת לפנים שלו. ומתקרבת לעיניים. אני רק רוצה עכשיו לבטל את הקווים האלה. ואני עכשיו רוצה גם כן לתת קצת, להמשיך את הקווים. פה אני רוצה לחזק זה בהרבה.
איפה יש צל, איפה יש שינוי של הצורה. אני רוצה לחזק מקומות האלה, כמו זה נגיד. עכשיו אני אפילו אכנס עם הלונר בלק, במקום המקיבה שזה יעזור. ואני לא צריכה כלום. אני עכשיו רוצה קצת להשפריץ מים. אני לקחת מכחול נקי ורטוב, וממש לחתול אני בעדינות מוסיפה קצת מים. ונמשיך. אני רוצה לעבוד קצת עם הראש שלו. אני רוצה גם לראות את האוזניים שלו. וגם אפשר להוסיף קצת צבע. ופה. כל פעם זז. שוב סיימנו הכינקלדון, ואני לקחת טינט, נייטרל טינט. אני רוצה לעשות חום. לקחת חום כזה. ואני עובדת קצת עם רגל אחורי, שהוא יותר רחוק. אני רוצה לעשות קצת ליפטינג, אבל לא כל כך חזק, אז אני עכשיו מחזירה זה הכל, וגם פה הוא קצת יותר מדי חזק, ופה אני עכשיו מתחילה לבנות, אבל אני לא סוגרת מה שאני ציירתי. גם פה אפשר לעשות דברים כאלה. מה שאני עשיתי, אני נפתחתי את המקול על הפלטה שלי שעשיתי כמו מניפה ממנה, אבל מניפה ככה לא עובדת. ואל תדאגו, זה לא הורג את המקולים, קליגרפיה זה בסדר בשבילכם. שוב, אני רוצה פה לעשות טון יותר חזק, יותר כזה. הגיע, עכשיו מתחילים לראות אותו כבר, גם פה. ואני קצת לעבוד גם עם החלקאות. אני רוצה קצת לעבוד עם עוד דבר אחד שלא עשיתי מההתחלה. חשבתי שהוא יתפשט לבד במה שאני רוצה. זה גם תלוי הרבה מהנייר של המשתמשים, כן, זה עובד. רואים? שוב, אני פתחת את המקול, נותנת תנועות כאלה.
עכשיו, אני רוצה גם לקוות ולקוות, כן? רגל רק. מאחוריי, הנה זאת, אני עדיין לא אוהבת, משהו יוצא לי פה. יש גם אופציה, אתם יודעים, לעשות ככה, פשוט לעשות אותה ככה. כמו אני עכשיו עושה. זה גם עובד וזה גם רלוונטי. כן, עשיתי זה, אפילו זה יותר טוב, אני חושבת עובד. זה צריך לי כרגע. ועכשיו אני רוצה לעשות פוקוסים, אז אני עושה ליפטינג. אבל ליפטינג לא ישר, אני עושה קשיבות. וגם פה אפשר לעשות את זה. אם החלטנו לעשות את זה עם פסים, אז שהוא יהיה הכל פסים. אוקיי, ומשהו נשאר לנו ראש שלו. אז אני צריכה שוב את הצבע. קצת יותר כזה בשביל ראש מההתחלה. אני מתחילה תמיד מדברים כלליים לדברים פרטיים. אז אף ואוזניים וספם אני אעשה בסוף. אז עכשיו שוב אני חושבת שאתם רואים שהוא מים כל הזמן, אנחנו מרגישים שיש מים בנייר, נכון? אתם כולכם מרגישים, כי נייר בדרך כלל עובד קצת אחר. הקול שלי נעלם עוד לגמרי. אני רוצה עכשיו שוב. כן? רק שנייה, אנחנו צריכים גם אוזן שני. בעדינות ובהרבה יותר בהיר מאוזן קדמי, כי הוא יותר רחוק. יש לנו פה, אפילו פה, אנחנו משתמשים חוקי של פרספקטיבה אוויר. משהו פה אני לא אוהבת, אני לא אוהבת דבר הזה, אני רוצה קצת לסדר פה. אני אעשה תנועות כאלה מכל בכיוון של הכתם. ועכשיו אני אעשה, לפני שאני אעשה את העין, אני רוצה לעשות רצפה. כן, איפה הוא עומד? פה לשפוך קצת, אני סוגרת את החתול, סוגרת עם היד, שמים לא ייכנס עליו. אני רק שופכת על הפס הזה. ופה אתם יכולים קצת להעלות שזה הכל ילך למטה, שמים מתגלגלים למטה. כאילו זה לא פשוט לא יוצא. אז עכשיו מה שאני רוצה, אני רוצה לעבוד קצת עם מים. אני לקחת צינט ואינדיגה, מאוד כזה עושה. עכשיו קודם כל. כזה. אפשר לקחת גם צבע יותר בהיר. אני אסתכל עכשיו מה יוצא.